היי אהובות, מה שלומכן? אני עוד לא ילדתי, הבטן עדיין גדולה, אם אתם רוצות לראות אותה תראו בסטורי. אני שולחת עכשיו, יש לנו את כל הקבוצות בוואטסאפ, מעל 100 קבוצות של נשים שעוקבות ומקבלות עדכונים. נשלח להן שהן יצטרפו אלינו. ועליתי ללייב כי אני רוצה לדבר על נושא כל כך חשוב, שאני פוגשת אותו כל הזמן בפיד שלי, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם. על הנושא הזה של האם ירידה במשקל זה מלחמה לכל החיים, והאם כדאי פשוט אולי לזנוח את החלום הזה ולאמץ איזושהי אג'נדה של תאהבי את עצמך כמו שאת, ואולי אפילו יש כאלה שלקחו את זה למקום של ה... לא אגיד מקום קיצוני, כי אני באמת מכבדת כל אישה בדרכה ובבחירות שלה, אבל יש איזושהי תנועה כזו של נשים מלאות שממש מראות את הגוף שלהן ומספרות על איך הם פשוט החליטו להפסיק להילחם במשקל שלהם ולאהוב את עצמם כמו שאין. ואני רוצה לבוא מזווית אחרת לגמרי היום, אוקיי? אני רוצה לדבר איתכן על ירידה במשקל ממקום קצת שונה. אני מאוד מבינה האם יש כאן נשים שאולי צופות בי והן התייאשו לגמרי והן ניסו מלא דברים וכבר אין להן כוחות ונמאס להן מזה וזה מרגיש להם איזשהו חלום מאוד מאוד רחוק שרק אם הם ישקיעו מלא וישלמו מלא מחירים. אתמול ראיתי באינסטגרם של מישהי שהיא כתבה נשים רזות שאין להן גנטיקה של נשים רזות, הן נשים שמשלמות המון מחירים. ואני תמיד אמרת מהצד השני גם נשים מלאות משלמות מחירים, כן? אנחנו תמיד נשלם מחיר, אין פלוס בלי מינוס, תזכרו את זה דרך אגב. גם כשאני בוחרת לאכול את העוגה או בוחרת לאכול את התפוח, בשני המקרים אני אשלם מחיר. שאלה היא איזה מחיר והאם זה בבחירה מודעת ונדבר על זה. אבל מה שבעצם רוצה להגיד זה דווקא משהו שהוא הרבה יותר עמוק וחשוב. תראו, אנחנו הורגלנו כחברה, ואני ככה הולכת 7 שנים אחורה, כשאני שקלתי עוד 20 קילו, וניסיתי גם להבריא את הגוף שלי וגם לחזור לעצמי ולרד במשקל, הפתרון היחיד שהיה לי ברור שזה הפתרון שעובד זה דיאטה, איזושהי דיאטה, לא משנה איזה. וניסיתי במשך שנה ומשהו המון המון שיטות, וזה מתסכל, זה מייאש, וזה מייאש ומתסכל כי זה לא עובד. ועד שלא נבוא ונסכים, במקום להילחם, הייתי אומרת בתעשיית הרזון או במודל גופני מסוים שהחברה מכתיבה, בואו נלחם בתעשייה שהיא לא באמת מראה את הדרך. כי נכון, השאיפה שלנו לא צריכה להיות לשקול עכשיו, לא יודעת, 49 קילו או להיות במידה 34, זה לא השאיפה, זה גם לא השאיפה שלי. השאיפה שלי זה לחיות בגוף בריא, שיהיה לי כיף, שיהיה לי כליל. כן, אני גם אוהבת להיראות רזה, חטובה, להתלבש יפה, שהבגדים נראים טוב, אני לא אשקר, כאילו, וזה גם לא שטחי בעיניי, זה עוד מטרה. אבל קודם כל, המטרה העליונה שלי, לפני הכל, לפני איך שאני נראית ומתלבשת, זה להרגיש טוב עם הגוף שלי, זה להיות כלילה, זה להיות בריאה. זה לא אומר שאנשים שהן מלאות הן לא נשים בריאות, ממש ממש לא, שחלילה לא יצא מהלייב הזה איזושהי הטיה כזו, אני ממש לא אומרת את זה, כי בריאות זה לא רק בריאות הגוף, זה גם בריאות הנפש, והנפש אפילו מעל הגוף, אוקיי? אז אין ספק שאישה שאפה על עצמה ואוהבת את עצמה ורואה את החיים בוורוד, גם אם היא שוקלת אפילו 10 קילו מעל מה שהיא צריכה לשקול, היא תהיה הרבה יותר בריאה ממי שרזה ממורמרת שכל החיים מתלוננת, זה ברור כאילו לגמרי. ועדיין, עדיין, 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 אם אנחנו נסכים לזנוח את המקום הזה של הדיאטות ולהפסיק להתייחס לגוף שלנו כאל, נקרא לזה, רובוט, אוקיי? הרבה פעמים נראה לנו שיום אחד בדיאטות נראה לנו שאנחנו נקום בבוקר ונחליט על הגוף שלנו שהנה מעכשיו יש איזשהו תפריט מסוים וזה התפריט שאנחנו צריכות להתמיד בו, ומהיום אסור את זה ואסור את זה וצריך לספור את זה, ויש הגבלות ויש איסורים. זה ממש כפייה. אם תחשבו על זה, אתם עושות כפייה על הגוף שלכם. דיאטה זה כפייה על הגוף שלכם. אז כן, כשראיתי אותה כותבת את הסטורי, אמרתי, ברור שהיא כותבת את זה, וברור שזה האמונות שלה, כי היא לא מכירה דרך אחרת. היא לא יודעת בכלל איך הגוף שלה עובד.
אין לה מושג בכלל שיש לה השפעה על הגוף שלה. היא כל הזמן מדברת על גנטיקה. יש לי גנטיקה של שמנה, יש לי גנטיקה של שמנה. זה מה שהיא מאכילה את הראש שלה. יש לי גנטיקה של שמנה. עכשיו תקשיבו, אני באה ממשפחה עם גנטיקה של שמנים. כן? יש לנו נטייה להשמנה במשפחה. אפילו אמא שלי, דרך אגב, שהיא אחרי הלידה שלי שקלה 49, והייתה אישה מאוד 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 רזה. גם היום התבגרה, והיא לא רזה כמו שהיא הייתה צעירה, ממש ממש לא. ואבא שלי, זה בכלל סיפור אחר, אם הבנתם. ואחי הגדול שהוא את כל החיים שלו היה מקל והתחיל לגדל קרס ופתאום אומר לי מזל, תעזרי לי, אני פה, אני שם. בסוף זה לא עניין של גנטיקה, תקשיבו, יש מדע שנקרא האפיגנטיקה. מה המדע הזה אומר? המדע הזה אומר, זה מדע דרך אגב שנחקר בשנים האחרונות, אז הוא מאוד עדכני. הוא אומר שאופן התבטאות הגנים שלנו קשור להרגלים שלנו. זה אומר שאפשר לשנות את אופן התבטאות הגנים שלנו על ידי הרגלים שלנו. מה שמנצח בסופו של דבר זה ההרגלים שלנו. ההרגלים שלנו לוקחים הכל. העניין הוא שלשנות הרגלים לוקח זמן, וזה משהו שאין בתעשיית הדיאטות. תעשיית הדיאטות לא מתחשבת בשינוי הרגלים, היא לא מתחשבת במה הגוף צריך, היא לא מתחשבת בתהליך, בהדרגתיות, בהבנה של איך עושים את זה נכון. תעשיית הדיאטות, תרשמו עכשיו, לרדת במשקל, תוכניות הרזיה, מה יבטיחו לכם? איך לרדת 10 קילו בחודשיים? הבטחות מאוד מאוד מספריות. עכשיו, סבבה, נניח וירדת 10 קילו בחודשיים, אבל לא עשית את זה בדרך הנכונה, אז את כל החיים שלך תישארי בדיאטות וכל החיים שלך תהיי במלחמה. מה זה לעשות את זה בדרך הנכונה? זה מתחיל, הדבר הראשון, הכי הכי חשוב, שבלעדיו אין סיכוי לרדת במשקל, ומה שנקרא להיפטר מהמלחמה הזו, זה להבין שלגוף שלנו יש הוראות הפעלה. הגוף עובד בצורה מאוד מאוד מסוימת. עכשיו, ככל ש נקרא לזה התעשייה, תעשיית המזון וכל נקרא לזה כל המסחר סביב האוכל התעצם, תחשבו, היום יש כמויות של אוכל אסטרונומיות. כל הכמויות של, אם יש אנשים שהם רעבים בעולם, זה כואב הלב. למה זה כואב הלב? כי יש יותר אוכל ממה שבן אדם צריך. אנחנו לא צריכים הרבה אוכל. ולא מדבר כאן, לא מדברת כאן על להגביל את עצמנו, מדברת כאן על מה הגוף צריך, אוקיי? זה כמו שתיקחו מכונית, סבבה? ותגידו לעצמכם, יאללה, אני ממלא מחל דלק בשפע. אני ממלא, אפילו שהמחל מלא, אני ממלא עוד ועוד ועוד ועוד, אבל לא צריך. יש את המחל, תמלא את מה שצריך ותיסעי עם הרכב. אז מה העניין הזה של למלא עוד ועוד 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 ועוד? זה מה שנקרא באכילה, זה חוסר סובה, אנחנו לא סבעים. למה אנחנו לא סבעים? כי אנחנו אוכלים סוכר בכמויות מטורפות, סוכר לבן, אוקיי? לא סוכר פירות ולא סוכר שמגיע מפחמימות מלאות. אז כל הזמן המוח אומר, רגע, מה זה הסוכר הזה? מה זה החומר הזה? דרך אגב, זה אפילו לא אוכל, זה סם כימי. אז המוח אומר, אני צריך ויטמינים, אני צריך מינרלים, למה אני לא מקבל את הדלק שאני צריך? ומה אנחנו מפרשות את זה? כרעב, כי המוח מדבר איתנו, הוא צריך מה שנקרא אנרגיה. אז אני אוכלת עוד שוקולד מפוצץ בסוכר לבן, ועוד חטיפים, ועוד בורקסים, ועוד עוגות, כי לא בחרתי נכון. בוא נדבר אפילו בקטנה, בדיוק העלית היסטורי לפני איזה רבע שעה, על צירופי מזון, אוקיי? תקשיבו, אהובות, יש דרך לאכול פחמימות בצורה שרמות הסוכר שלנו לא יקפצו. מה קורה כשרמות הסוכר קופצות בדם? אני רוצה שתבינו. אם נניח עכשיו אכלתי איזשהו ג'אנק, אוקיי? ג'אנק שמקפיץ לי את רמות הסוכר בדם, מה שקורה זה, המוח נבהל. למה הוא נבהל? כי כשיש לנו רמות סוכר בדם גבוהות, זה ממש פוגע בכלי דם קטנים. כשכלי דם קטנים נפגעים, זה יכול לעשות, תחשבו, פיצוץ בכל הגוף. זה מפחיד. כאילו זה משהו שהוא מאוד מאוד מסוכן. אז הגוף, מה הוא אומר? הוא שולח סוג של פקודה ללבלב, לייצר אינסולין. הלבלב מייצר אינסולין. האינסולין מחדיר את הסוכר לתאים, זה התפקיד שלו. ואז מה קורה ברגע שלוקחים סוכר מהדם אל התאים? רמות הסוכר יורדות, והן יורדות בבת אחת, כי יש פה מה שנקרא מצב חירום. עכשיו, אם רמות הסוכר יורדות בבת אחת, אז מאיפה יהיה אנרגיה? אז פתאום יש עייפות מאוד מאוד גדולה. וגם מזה המוח נבהל, ואז המוח אומר, רגע, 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 אני צריך אנרגיה. ואז מה אנחנו עושות? אוכלות עוד שוקולד, אוכלות עוד בורקס. אתם מבינות את המעגל הזה, המסוכן, ההרסני הזה? אז מה זה אומר? שלא נאכל שוקולדים, שלא נאכל עוגות, שלא נאכל גלוטן. אז מי שיש לו סוכרת, ומי שרגיש לגלוטן, ומי שיש לו צליאק, זה כבר מצב שהוא אחר, אז בוודאי צריך להקפיד על כל מה שנקרא על כל ההוראות. אבל מי שבריא, ורובנו בריאות, ואין לנו שום בעיה, לא עם גלוטן ולא עם סוכר, אנחנו צריכות להבין מה אפשר לעשות כדי לאזן את רמות הסוכר. אז אני אתן לכם דוגמה, בסדר? אני בבוקר אכלתי 2 פרחיות אורז מלא עם ככה שכבה דקה של דבש וטחינה.
למה הוספתי טחינה? כי טחינה זה מנת שומן שמאזנת את ספיגת הפרחיות. הפרחיות אורז זה פחממה. כשאני אוכלת את שניהם ביחד, לא יהיו לי את הקפיצות בסוכר, כי השילוב הזה מבחינה כימית הוא שילוב מאוד מאוד נכון. דרך אגב, אם הייתי אוכלת פרחיות עם גבינה, אז מה היה קורה? יש לנו פה חלבון מן החי, יש לנו פחממה, חלבון מן החי ופחממה ביחד, זה פלוס ומינוס. מי שעשתה שלוש יחידות מתמטיקה לפחות, יודעת מה זה פלוס ומינוס, זה תמיד יהיה מינוס. לא יהיה עיכול, לא יהיה עיכול, האוכל ייצוס בקיבה. למה? כי זה צירוף מזון שהוא לא טוב. הוא לא צירוף מזון שהגוף שאני יודע להקל אותו כמו שצריך. עוד דוגמה, שנייה רגע, אני מנתקת פה. עוד דוגמה זה ירקות, אוקיי? בירקות יש חומר שנקרא מלטואולין, שהחומר הזה מאזן את רמות הסוכר בדם. הוא נמצא בכל הירקות, אז כל ארוחה שאני אוכל, בין אם זה ארוחה עם חלבון מן החי, חלבון מן הצומח, פחממות, ואני אוסיף המון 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 ירקות חיים, אני אדאג לכך שתהיה לי ספיגת סוכר יותר מאוזנת. אז מה זה אומר? שאני יכולה לאכול פיצה עם המון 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 ירקות. עכשיו תבינו, בנות, זה על קצה המזלג, בסדר? יש עוד מלא חוקים ודברים שלומדים. תסכימו איתי שהלמידה הזו היא הרבה יותר עמוקה מכל דיאטה שתעשו. היא הרבה יותר מתגמלת, היא דורשת יותר זמן, נכון? לוקח זמן להבין את הדברים, ליישם אותם גם בפועל, תקשיבו, זה לא קל לשנות הרגלים, בטח לא הרגלי אכילה. כמה דברים צריך לשנות כשמשנים את האכילה? צריך לשנות את הקניות בסופר, צריך לשנות את מה שיש לנו במזווה, וזה לוקח זמן. אני זוכרת שאני גם בתחילת הדרך שלי, משהו כמו, אני כבר שנה בתוך השינוי, כבר שנה אוכלת מאוד מאוד בריא, ועדיין הייתם פותחות את אחד הארונות במטבח, והיה לי פסטות מקמח לבן, שזה כאילו הרעל של הרעלים. למה שאמרתי את זה? לא יודעת, כאילו משהו, גם היה לי כאילו עניין רגשי עם זה, וגם אמרתי, טוב, אולי בא לי, ואולי פה, ואולי שם, ולא רציתי לזרוק, וזה לוקח זמן. אתם מבינו, יש כאן גם המון תהליך רגשי שאנחנו עוברות, וגם תהליך פיזי שאנחנו עוברות. עכשיו, בפיזיות אני רוצה להסביר לכם, הגוף שלנו צריך להאמין בנו מחדש. מה זה אומר? זה אומר שלוקח לו זמן להתאזן. אני מסבירה, יש לי הברכה מאלפת, דרך אגב, ביום ראשון, שם אני מסבירה את הדברים לעומק, וגם יש מצגת מאוד יפה, אז נורא נורא מומלץ להגיע. אבל ככה בדקה הסבר. הגוף שלנו מבוסס על ידי הורמונים. האכילה שלנו מבוססת על ידי הורמונים, שני הורמונים, גרלין ולפטין. גרלין, ברגע שהוא שולט בגוף שלנו, אנחנו כל יום רעבות, כל יום רוטפות אחרי אוכל, רמות סוכר לא מאוזנות. הורמון הלפטין זה הורמון שמבסס לנו את האכילה, הוא בעצם מעודד את האיזון בגוף שלנו, וברגע שהורמון הגרלין שולט מאכילה, מה שנקרא אכילה לא נכונה, אז הוא לא משחרר את המקום שלו בכזו קלות. מה זה אומר? הוא המלך בגוף, הוא שולט בגוף. אז גם אם היום את קצת יותר טובה לעצמך, וגם אם היום אכלת קצת יותר בריא, זה לא אומר שאת מיד תרגישי הבדל. למה? כי שוב, הורמון הגרלין, מה שיקרא, עד שלא תוכיחי יום יום שאת על זה, אז זה ייקח יותר זמן. צריך לתת למוח את הזמן מחדש להבין שיש פה תהליך שהפעם זה אמיתי. עם זאת, אני תמיד אומרת, אני מאוד אוהבת לקחת דוגמה מזוגיות, כי בזוגיות זה כל כך קל להבין. הרי ברור שמישהי שנמצאת בזוגיות, חס וחלילה, לא עלינו, שהגבר שלה מקלל, מרביץ, בין אם זה לה, בין אם זה לאנשים אחרים, ואז יום אחד הוא מחליט להשתנות. תסכימו איתי שביום אחד הוא לא יצבור את כל האמון, ובטח לא יסלחו לו מיד על כל מה שהוא עשה. אנחנו צריכים לראות כאן התנהגות לאורך הזמן. ככל שהימים יעברו והתנהג טוב יותר לאורך הזמן, אז לאט לאט מה שהוא עשה יישכח ותיבנה לו תדמית חדשה. אותו דבר עם הגוף שלנו. הגוף שלנו צריך לראות שאנחנו באמת עקביות ולא נמצאות כל הזמן באפס ודאון. כי תבינו, כשאנחנו נמצאות בדיאטה מאוד קיצונית, הגוף מפרש את זה כרעב. יש רעב בארץ, אין מה לאכול. לכן אני אקה את החושים שלי. ברגע שאני אפגוש קצת אוכל ואני אהיה בקצת דאון, קצת מצב נפשי כזה ירוד, אני אוכל, מה שיקרא, בטירוף אני אוכל, בלי בכלל, כאילו, איך לפעמים נשים אומרות לי, יש לי ימים שיש לי נפילות שאני אפילו לא מבינה, מאיפה יש לי מקום להכניס את כל זה? ויש ימים שאני לא מסוגלת לאכול אפילו קמצוץ מזה, איך זה יכול להיות? אני אומרת לה, ואני תמיד אומרת, זה חוסר איזון, הגוף שלך עוד לא התרגל. את צריכה לתת לו זמן, זה התהליך. ככל שיעבור הזמן, וככל שנרגיל את הגוף שלנו לדברים יותר טובים, נלמד יותר,
נוסיף עוד הרגלים טובים, נבנה את התהליך, אז אנחנו נרד במשקל, וזה לא יהיה מלחמה, ואנחנו גם נשמור על זה. תראו, אני היום כבר 7 שנים חיה את הדרך הזו, זה נקרא קוד ההפעלה של הגוף, תורת הרמב״ם, בריאות טבעית. אני חייבת להגיד שהרבה פעמים אומרים לי, אוקיי, מה שונה אצלך? יש כאילו כל מיני שמדברים על בריאות טבעית. קודם כל הדרך היא מאוד שפויה, כלומר, אני לא באה ואומרת לכם, תקשיבו, זה החוקים של הבריאות הטבעית, צריך ליישם אותם, היום מתחילים, לא, כי אז זה דיאטה, זה כמו דיאטה, מבחינתי, אם אין תהליך, ואם אנחנו לא נעשה את זה לאט ובהדרגה, ונבין את הדברים, ונקשיב לעצמנו, ונקבל את זה שאנחנו יכולות ליפול, וגם בזה אני נוגעת בדרכה הגדולה שלי, ואין בעיה, אז נפלתי ואז קמתי, אבל לטווח הרחוק, ככל שאני אתמיד יותר, אז אני אראה את השינוי. אז מבחינתי שם ההצלחה נמצאת. אני תמיד אומרת, מי שלא מפסיקה ללכת את התהליך הזה, היא בסוף תגיע. היא תגיע ויהיה לה תוצאות מדהימות, מדהימות, מדהימות. אז התחלתי לדבר עליי, אני היום 7 שנים כבר חיה את זה, וברוך השם, הצלחתי לרדת 20 קילו, הצלחתי לרפא את הכבד שלי. לקחתי כדורים לתפקודי כבד, אין יותר. אני מרגישה הרבה יותר טוב ממה שהרגשתי עוד לפני שחליתי. למה אני מספרת את זה? כי אני מגיל ילדות, כי ילדה לא הייתי ילדה שמנה, כן הייתי ילדה מלאה וכן התעסקתי בדיאטות, אני זוכרת שעשיתי דיאטות עגבנייה וכל מיני שטויות עם חברות. ואחרי התהליך שאני עשיתי עם עצמי מבחינת המעבר לזונה בריאה, ולאבא שלי הייתה פיצריה וגדלתי על ג'אנק והיינו אוכלים, אני באמת כאילו שבתות, זה כאילו אוכלים מנה דג קטנה, קצת סלטים ואז מלא קינוחים וגלידות, כאילו אני באה מהעולם הזה של אוכל המעובד והתעשייתי, ואני יודעת מה זה להיות שם, ואני יודעת גם מה זה לצאת משם. ואני מספרת את זה כי אני אומרת, וואי, איזה כיף, אני לא מרגישה במלחמה, טוב לי, אני כלילה, אני אנרגטית, אני אוהבת אוכל בריא, כאילו התרגלתי לאוכל בריא, תבינו, יש לנו כאן בלוטות טעם שמתרגלות לאוכל בריא. הרבה יותר טבעי לנו לאכול פירות טריים מאשר לאכול פירות מזוקקים או פירות מיובשים, שמה שיקרא, אני קוראת לה כל החטיפי גומי, הבננה המיובשת, והבטוחה שאתם פחות אוכלות את הדברים האלה, אבל אם אתם מביאות את זה לילדים שלכם, תדעו שזה ממש רעל. ופעם הייתי חולה על זה, הייתי יכולה לקנות חבילה סוכריות גומי ולחסל חבילה שלמה, במה שקרה ב10 דקות התחסלה חבילה. כזה לגמרי. אז הרבה יותר טעים לי, ונגיד סלט, בדיוק אני ובעלי, מתי זה היה, לא זוכרת, לפני שבוע, היינו כל היום מחוץ לבית, היה לנו בלטם, סיה חטפה וירוס, לא משנה שאני גם נדבקתי ממנה, היינו צריכים לקחת אותה איתנו, ולא אכלנו כל היום, וחזרנו וזה, וקנינו ככה מלא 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 ירקות. והוא הכין סלט כזה טוב, וראיתי לו, מאמי, איזה כיף זה, איזה טעים זה, זה כל כך מרענן את, את החך, את הפה, כמה נוזלים, כמה התפוצצויות בפה, והשמן זית והלימון, ותשמעו, פעם, מי בכלל היה חושב על לאכול סלט? זה כאילו, בוא נזמין פיצה, כאילו, בוא נאכל המבורגר, צ'יפס ומיונז, כזה. אז זה התהליך, אתם מבינות? זה תהליך, וכשיש תהליך, אז אפשר לעשות הכל, ואז אתם יודעות משהו, אם נחזור למה שאמרתי בהתחלה, כל הנושא הזה של אהבה עצמית ותאהבי את עצמך כמו שאת, אני חושבת שצריך לעשות הפרדה בין האדם שאני, האישיות שאני, לבין נקרא לזה הגוף או הקופסה הזו, שמה שנקרא הקופסה שעוטפת אותי, כי אנחנו זה הנשמה שלנו, וכשעושים תהליך, אפרופו כאילו לאהוב את עצמי ולהעריך את עצמי, כשאת עושה תהליך ואת כל יום מתקדמת ואת ממש רואה בעין טובה את ההתקדמות שלך, משהו פה בפנים, איך אני אומרת, גדל. את כאילו גוועת בנפש שלך, בנשמה, בחשבון הבנק הזה של מה שיקרא, חשבון הבנק הווירטואלי הזה שלא רואים, שהעולם לא רואה, אף אחד לא רואה שאתמול בלילה יכולתי ליפול על חבילת שוקולד, אבל בחרתי שלא, אף אחד לא רואה את זה, נכון? כאילו, זה הבחירה שלי. זה אני כאילו עם עצמי הייתי צריכה לעשות את השיח ולא ליפול. והרגעים האלה, אבל שהרגע שאני עוצרת ואומרת, וואלה, כאילו, מזל, היום שיחקת אותה, היום התגברת על זה והצלחת את זה, איזה כיף זה, איזה מרגש זה. ואז מה קורה במצב כזה? אנחנו קודם תהיה איזושהי התקדמות, והאהבה עצמית נמצאת שם, היא נמצאת שם כי אני עושה טוב לעצמי, כי אני דואגת לעצמי, כי אני מתפתחת, כי אני מתקדמת, ללא קשר בכלל למשקל, ואז גם המשקל יורד. אני באמת חייבת להגיד לכם שככל ששחררתי את המשקל מהתהליך, אז הרגשתי איך הגוף שלי אומר לי תודה על זה, ממש, אני לא שמה לו דדליין ומלחיצה אותו.
ואז כשהייתי, כשהגוף היה מוכן, הוא פשוט שחרר את השומן. זה לקח זמן, לקח לי 8 חודשים, דרך אגב, ואז בחודשיים הגוף שחרר קרוב ל-15 קילו, שזה היה הלם, וזה היה מדהים, וזה היה כיף, וזה היה לי ברור. זה לא שבחודשיים ירדתי 15 קילו, ממש לא. לקח לי שנה. למה לקח לי שנה? כי הכנתי את הגוף שלי, אתם יודעות, זה כמו שתחשבו על גנן ששותל עכשיו, עכשיו חורף, הוא שותל מלא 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 זרעים בשביל להצמיח פירות ואחר כך למכור אותם, אז במשך הרבה חודשים לא רואים שום צמיחה, ואז פתאום בחודשיים רואים צמיחה. אז מה, רק בחודשיים העץ גדל? לא, במשך כל החודשים האלה הגנן השקע מתחת לפני השטח, בנה שורשים, צמיח שורשים, בלי השורשים אין אפשרות בכלל להצמיח לא גזע ולא פירות, אבל אנחנו מתוכנתים, בטח בעולם שלנו היום, לראות רק את הפירות, נכון? אני רואה האם אני שמנה או רזה, ולפי זה לשפוט, וזה כל כך שטויות, זה כל כך לא אמיתי, זה כל כך דמיוני, כל התהליכים מתחילים מבפנים, החוצה. ככל שיהיו יותר סבלניות, תבינו שאתם בדרך הנכונה, לא משנה כמה זמן זה ייקח, זה ייקח חודשיים, זה ייקח חצי שנה, זה ייקח שנה, זה ייקח שנתיים. אבל אתם יודעות שאתם עושות משהו לכל החיים, אז יאללה, לכו על זה, מה זה משנה כמה זמן זה ייקח, מה עדיף? באמת, כאילו, מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה זה להיות בפינג פונג, זה להיות במלחמה, או האלטרנטיבה היותר מבאס את זה. זה כמו שראיתי אתמול בסטורי של אחת הבלוגריות האלה, שדרך אגב, בלוגרית מאוד מוכרת ויש לה מלא מלא עוקבים, וכאילו היא אמרה, המחיר שאני משלמת כדי להיות רזה הוא מחיר מאוד מאוד גבוה, כאילו זה בחוויית החיים שלה, שכדי להיות רזה משלמים מחיר מאוד מאוד גבוה, ואם היא לא נולדה עם גנטיקה של רזות, אז בחיים לא תהיה רזה, וכל אישה שהיא אישה רזה ולא עם גנטיקה, כלומר לא נולדה למשפחה של רזים, אז היא משלמת מחיר, וראיתי את הכאב שלה, דרך אגב, לא שפטתי אותה על זה. רציתי להגיד לה, לא, מאמי, לא, לא, יש דרך אחרת. בחרתי לא להגיב, כי לא משנה, אני רואה כאילו שאנשים לפעמים מגיבים לו וזה, והיא פשוט מאוד, איך אני אומרת, כאילו לא, קשה להכיל תגובות שהן שונות משאלה, אז אמרתי, אני לא נכנסת לזה. אבל זה כן נתן לי את החומר עכשיו לבוא ולדבר מולכם, למי שכן רוצה להקשיב וכן רוצה לקבל. אז אני מקווה שצריכתי לפתוח לכם את הראש, ובעיקר לתת לכם תקווה שכן, זה אפשרי, זה באמת אפשרי, וזה רק, זה באמת ללמוד לעשות את זה נכון, להיות סבלניות, להכיר את הגוף שלכם, לא לוותר לעצמכם. ובהקשר הזה אני אגיד שני דברים. אחד, יום ראשון יש הדרכה מהממת, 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 בדיוק על הנושא הזה, שאני מרחיבה ומסבירה את הדברים באופן מאוד, הייתי אומרת, מסודר יותר. אתם יודעת, פה זה לייב כזה חופשי, אז זה יוצא כזה מה שיוצא. אז ההדרכה היא מדהימה, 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 מדהימה. אתם מוזמנות להצטרף. וכמובן, הספר שלי שדי, תכלס, אני יכולה להגיד שהוא יצא לאור. הוא יצא לאור. הוא נמצא בבית דפוס, ממש ככה. אנחנו בהדפסה שלו, וכבר יש מעל 500 רוכשות, בין אם זה בקמפיין גיוס המונים, ובין אם זה במחירה מוקדמת שעשינו. אז אני מקבלת גם הרבה הודעות על הספר, אל תדאגו, ברגע שהוא, מה שנקרא, יצא פיקס, שיהיה אותו פיזית אצלי ביד, אני אצרח וישר אתן לכם אופציה לקנות אותו למי שעוד לא הספיקה, לא בקמפיין גיוס המונים ולא ברכישה המוקדמת. וגם שם אני, באמת, הספר, אמא, אני מה זה מתרגשת, ממש אבל, ספר של 500 עמודים, שהוא נוגע בכל מה שדיברתי עליו, כאן גם בלייב, הרבה יותר בהרחבה. הוא משלב גם גוף, גם נפש, גם מתכונים מאלפים, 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 גם כל מיני הרגלי בריאות שאני ככה אספתי עם השנים. דברים שהם, זה לא דיאטה, אבל זה דברים שברגע שמתחילים ליישם אותם, כמו נגיד אתמול העליתי פוסט על התפוח, מי שראתה, כזה, אז הרגלים כאלה מגניבים, ואתגר איך לקחת את כל הידע שניתנת בספר ואיך ליישם. כלומר, זה ספר שממש מאמן אתכן להיות נשים שחיות אורח חיים בריא ונותן את הכלים. אז גם זה מומלץ, ואיזה כיף שאתן מסכימות איתי. זהו, יקירות, היה ממש כיף להיות איתכן בלייב, אני מקווה שאני אצלח עם יותר לייבים. אני רק רוצה לספר לכם שסיה, הילדה שלי, חזרה ביום שלישי עם וירוס מהגן, כן, שנה ראשונה שלה בגן, הבנתי שזה קורה, למרות שאני שמה לה כזה תערובת שמנים מחזקת, אבל היא נדבקה. והיא קיעה מלא, וקיצר הייתי את השלושה ימים מלאים, ואז אני נדבקתי ממנה, ואני הייתי מושבתת, כאילו, אני אומרת לכם, עד אתמול הייתי שבורה לגמרי, ממש פחדתי גם ללדת, כאילו שאני חסרת כוחות. אז הנה, גם אני מתמודדת עם עניינים בריאותיים, אבל היום אני מרגישה כבר יותר טוב, הרבה יותר טוב, אז ניצלתי את זה ועליתי ללייב, וזהו, מקווה שנהנתן, ומקווה שאני אעלה יותר,
ולהתראה בהדרכה. כל מי שנרשמה, אשמח לראות אתכן. נשיקות לכולן, ביי ביי.